אל מול בנימין נתניהו נמצאים שני מועמדים שסבורים שהם אלה שיוכלו להיות מחליפים ראויים לכס המלכות. האחד זה יאיר לפיד, כולם מכירים, והשני זה אבי גבאי ממפלגת העבודה. האם אבי גבאי יהיה זה שיצליח להוציא את העגלה מהבוץ אחרי שנים של כישלונות? קשה לדעת. התקשורת בימים האחרונים הייתה עסוקה מאוד בכמה התבטאויות של גבאי. האחת הצהיר שלא יושב באותה ממשלה עם הרשימה המשותפת. בעקבות התבטאות זו זכה לביקורות נוקבות מכותבי התורים בעיתון הארץ. נזכיר רק את תורו של יהודה פשרת שכינה את הציבור היהודי במדינת ישראל לאומן, וקבל כנגד גבאי שהוא הולך אחרי הזרם הגזעני במדינת ישראל. טענתו של פשרת הייתה כי לצורך החלפת השלטון הוא חייב לעשות שימוש בקולות הערבים, שהם לטענתו בכל צומת מתייצבים במקום הנכון. מעבר לעובדה שזה לא נכון, הרי גבאי לא הכריז כי לא יושבים ערבים בקואליציה. הוא לא אמר משהו נגד חבר הכנסת פריג' ממרץ או חבר הכנסת בעלול ממפלגתו שלו. אם שרה טוען כי כל הערבים מיוצגים על ידי הרשימה המשותפת ואין בלעדיה שום מפלגה אחרת שהם יכולים להצביע לה, הרי שהוא רק מחזק את טענתו של חבר הכנסת איסאווי פריג' שפה ברדיו קול אקו שטען שהערבים בישראל מצביעים לפי השתייכות שבטית ולא בלי אידיאולוגיה. חוץ מזה, אם פשרת ניסה לחשוב שגבאי, כמו המפלגה שבה הוא יכהן כחבר כנסת, הנה מפלגה ציונית. הוא ניסה פשוט שכח מזה. מפלגה ציונית לא יכולה לדור בכפיפה אחת עם מפלגה, או איזשהו איחוד מפלגות, שחרטו על דגלן את השאיפה לזכות השיבה, שתחסל כליל את מדינת העם היהודי. התבטאות נוספת של גבאי הייתה הצהרתו כי לא יפנה יישובים במסגרת הסכם שלום. בכך מהווה גבאי חידוש מרענן במפלגת העבודה, שתמיד עוד טרם נראו בחירות באופק, ובטח לא מסע ומתן, כבר הצהירו בריש גלי אלו יישובים יש לפנות ואלו לא. כך מנהלים מסע ומתן. הרי ברור שבמסגרת הסכם שלום כולל, שאני בספק אם יכול להתממש, יפנו יישובים יהודיים. אז למה קמה צעקה כל כך גדולה? גם אהוד ברק, אהוד אולמרט ובוז'י הרצוג הצהירו כי לא יחלקו את ירושלים. זה לא מנע מבאדם לדון על עתיד העיר במסגרת מסע ומתן. בכל מקרה, מה שכן הפריע לי אצל אבי גבאי, הייתה שאולץ ברעיון להוכיח את כישורי האנגלית שלו. לצערי, גבאי רקד לחליל של המראיין רועי כץ, ודקלם מונולוג באנגלית שוטפת. דבר שדי הזכיר לי את המבחנים באנגלית שעברתי שהייתי בתיכון. זה היה די מביך למען האמת. גבאי היה צריך לדחות את השאלה הזאת בבוז. כנראה שניסיון פוליטי עדיין אין לו למר גבאי. נראה שגבאי מביא שינוי מרענן לפוליטיקה הישראלית. לא עוד גנרלים, לא עוד משפטנים. גבאי בא בחשיבה של מנכ"ל של חברה עסקית עם תוכנית יעדים, אסטרטגיות פעולה וכדומה. האם זה מה שיוביל את הצעיר הירושלמי לכס השלטון? קשה לדעת.